שלום לך אישה יקרה, והיום אני מזמינה אותך לבחור קלף אחד מתוך שבע הקלפים שאני רוצה למסור מסר עבורך. מקלפי מעגלי שיח, קלפי השראה לתהליך העצמה ושינוי. ואנחנו נתחיל עם קלף מספר אחת שאומר לדעת לסלוח. תחשבי ככה לעצמך, למי את לדעתך צריכה לסלוח? ממה לא השתחררת? מה עדיין מציק לך? מה עדיין מעכב אותך בתהליכי החיים? ברגע שאת תהיי מסוגלת לסלוח לאותו בן אדם, או אפילו לעצמך, את תחווי שחרור וחופש בתוך הלב. ורק אז את תוכלי להתקדם הלאה. קלף מספר 2. המסר הוא כזה. להתרחק ממה שעושה לי רע. את בטח עכשיו מעמיקה בנושא הזה וחושבת מה עושה לי רע או מי עושה לי רע, איזה סביבה, איזה סיטואציה. המסר כאן להסתכל באומץ לתוך הסיטואציה הזאת, להבין אותה, להשלים עם הפרידה ממנה, ופשוט להתרחק. קלף מספר 3, המסר עבורך הוא להאמין בדרך. אם את החלטת להמשיך בחיים שלך ולהתנתק מאיזושהי סיטואציה או איזשהו בן אדם, כשאת חושבת על ההווה ועל העתיד, תהי נחושה באמונה מלאה ללכת בדרך הזאת באומץ, בגבורה. אל תעצרי, אל תחששי, תאמיני בדרך העצמה וביכולות שלך. אנחנו עוברים לקלף הרביעי מתוך שבעה. לכל מי שבחרה קלף הרביעי, הנושא הוא לרצות אחרים. אם את מתחברת לנושא הזה שמדבר על ריצוי אנשים אחרים, אז כאן המסר בעצם לא לעשות זאת. המסר כאן, קודם כל, את צריכה לרצות את עצמך ולא מה אחרים יחשבו עלייך, מה יגידו עלייך, איך יבינו אותך, איך יקבלו אותך. תהי נאמנה לעצמך בלבד. תהי אדישה למה יגידו, מה יחשבו, איזה סטיגמה ידביקו עלייך. את ממש לא חייבת לרצות אנשים אחרים כדי לצאת בסדר. את חייבת לרצות את עצמך כדי להיות שלמה עם עצמך. ואנחנו ממשיכים לקלף החמישי, למסר החמישי, מי שבחרה חמש. המסר הוא כזה, להתבונן על הטעויות. גם אם טעית, עשית משהו ואת מרגישה אולי מרוקנת, מושפלת, פגועה, שכל פעם מצאת את עצמך חוזרת על אותו הנושא, על אותה סיטואציה, על אותם טעויות, תשחררי את הטעויות האלה. קודם כל תתבונני בהם, תביני אותם ותשחררי אותם.
אנחנו עוברים לקלף מספר 6. והמסר הוא כזה, להגשים את החלומות שלי. אם הצבת לעצמך מטרה, אם את רוצה נניח לפתוח עסק באופן עצמאי, אל תעצרי בעד עצמך, אל תעצרי את עצמך. תמשיכי לנוע לאט לאט לעבר החלומות שלך. תאמיני בעצמך, ביכולות שלך. וצאי לדרך. היקום יושיט לך יד ויעזור לך להגשים את עצמך ואת החלומות שלך. העיקר לא לעצור, אלא להתמיד ולהמשיך. קלף מספר 7, אחרון חביב למי שבחרה מספר 7, והמסר עבורך הוא כזה, להבין מה קובל אותי. הכוונה היא לאישה שאם היא נמצאת באיזושהי מערכת יחסים שמגבילה אותה, מבטלת אותה, ואת מרוקנת מהקשר הזה, את מתפשרת בתוך הקשר הזה, מוותרת על עצמך, אז תביטי לתוך האמת בעיניים, תסכימי לקבל את האמת ותשתחררי מהמקום הזה. תשבי עם עצמך, תחשבי מה את מרוויחה מאותה מערכת היחסים, מה את מפסידה, ותהיי מספיק אמיצה להתבונן לתוך הלב שלך פנימה ולמצוא פתרון, למצוא תשובות ולהתרחק מהמקום שמוריד אותך, מרוקן אותך ומבטל אותך. אלה היו 7 המסרים מתוך קלפי השראה לתהליכי העצמה ושינוי. אני מאחלת לכל אחד ואחת מכם המון בהצלחה. בשורות טובות.